אנחנו מתחילים עם סיפור מקומם ביותר. 3 ימים לאחר שהחל מבצע צוק איתן, ועדי ההתפוצצויות הגיעו גם לראשון לציון, פנו עדי ובני אסולין וביקשו מהגננת לעבור לגן ממוגן שהעירייה העמידה לרשותם. בסיסי ומתבקש. הגננת סירבה, וההורים פתחו קבוצה בוואטסאפ. אז נכנעה הגננת והחליטה להעביר את הילדים למרתף הבית שלה, אבל בלי הילד שהוריו החלו את המאבק. שלום וערב טוב לך, עדי אסולין. שלום, ערב טוב. ולך עורכת הדין חווה קליין, שאת מייצגת את עדי ואת בני. שלום. ספרי לנו על הסיפור בקצרה, עדי. אוקיי, אז באמת מספר ימים לאחר שהתחיל המבצע, ראשון לציון הייתה מטווחת בטילים, והמבנה שבו שכן הגן המדובר הוא לא ממוגן. מדובר במבנה ישן מאוד, שהוא צמוד קרקע עם גג רעפים, ללא מקלט, ללא ממ"ד וללא חדר פנימי. זאת אומרת, ממש כל הקירות שלו חשופים וחיצוניים, והחלטנו שאנחנו מונעים מלשלוח את הילד שלנו לגן, לא הרגשנו נוח, כמו גם מורים אחרים בגן. שהוא כבר היה שם שנה. הוא כבר היה שם שנה וחצי. למעשה הילד פוקד את הגן משנה שעברה. והוא היה אמור להתחיל גם בשבוע הבא, להיות באותו גן. כן, כן, לא. בשנה, לא. הוא בעצם אמור ללכת לגן עירייה. הוא כבר יהיה בן 3, החלטנו שהוא ילך לגן עירייה בעצם. אבל הוא כן אמור היה להיות בקייטנת הגן, שזה בעצם כמעט כל חודש אוגוסט, שזה היה הסכם בינינו לבין הגננת. זאת אומרת, להמשיך מעבר ל-8 לאוגוסט, שזה התאריך הסופי של הגן. אוקיי, ואז מה עשיתם? ראינו שהמבצע הולך ומתארך, והילד בינתיים בבית, וילדי הגן בבית, שאר ילדי הגן בבית, ואני ביוזמתי האישית התחלתי לפנות לרשויות, לעיריית ראשון לציון, לגורמים שונים בעירייה, שינסו לדבר אליו הגננת ולשכנע אותה שהדבר הנכון לעשות הוא להעביר את מבנה הגן לגן ממוגן, כי יש גן ממוגן שמקצה העירייה בתשלום סמלי ביותר, למה לא לקחת את זה? למה לסכן את הילדים? פנו אליה גורמים שונים, פנה אליה ועד ההורים של ראשון לציון, פנה אליה קב"ט העירייה. מה התשובה שלה הייתה? איך הסבירה את זה שהיא לא רוצה להעביר? שיקולים פדגוגיים לא רוצה, למשל, זאת גם כן הייתה התשובה שלה. מה נראה לך? מה הסיבה? לא קיבלנו תשובה עניינית וקונקרטית שמסבירה מדוע אני באמת לא יודעת ואני באמת שלא יודעת. יכול להיות שמדובר כאן באיזה שהם שיקולי נוחות, יכול להיות שלא יתחשק לה לשלם גם את התשלום הסמלי. יש כל מיני שיקולים שאני יכולה לשער, אני באמת שלא יודעת וקשה לי להיכנס לראש שלה ולהסביר מה בדיוק קרה ומה עבר לה בראש. אני רק יכולה להגיד ששום שיקול לא יכול להשתוות לביטחון של הילדים שלנו. אתם גייסתם גם את ההורים? כן, אחרי כמה ימים שפניתי לרשויות, ובאמת הרשויות פנו אליה, כולם נעתרו, אף אחד לא הבין למה היא באמת מסרבת ולמה היא לא מוכנה לעבור למבנה הממוגן. הקמנו קבוצה בוואטסאפ, אני פניתי לכל ההורים של הגן, פשוט התקשרתי לכל ההורים, במקביל הקמתי באמת קבוצת וואטסאפ, והודענו לגננת אחרי ההתארגנות הזו שאנחנו באים לדבר איתה למחרת, לגבי הנושא של מעבר למבנה ממוגן. למחרת בבוקר היא חילקה פליירים בגן שהיא פותחת במקביל למבנה הלא ממוגן והרגיל של הגן. בבית שלה הפרטי יש מרתף שבו במקביל היא תפעיל גן להורים שהוא מעוניינים. שהוא ממוגן. שהוא ממוגן. זאת אומרת, היא למעשה נכנעה לבקשה הזאת, לדרישה הזאת. לחלוטין. אוקיי, אבל מה את גילית? ואני מתקדמת איתך. זאת אומרת שהיא פיצלה את הגן. בעלי בני התקשר לברר פרטים וגם לתאם. היא ביקשה שהמעבר לגן יהיה בתיאום מראש, לגן השני, זאת אומרת, לגן הממוגן יהיה בתיאום מראש, והיא אמרה שהגן סגור בפני הבן שלנו. הבן שלנו מנוע ונאסרת עליו הגעה לגן הממוגן. אני עוצרת אותך כאן, אנחנו נשמע לרגע את התגובה של הגננת, אנחנו הקלטנו אותה, נשמע את הדברים ומיד נמשיך גם איתך וגם מעורכת הדין חווה קליין. נשמע. לא קיבלתי את הבן שלהם לשנה הבאה, בלי קשר למלחמה, בגלל הצרכים המיוחדים שלו. הגן שלי עומד בדרישות פיקוד העורף, עובדה שלא סגרו אותו, עובדה שהוא עובד עד היום, הם לא מקבלים את זה. קצין הבטיחות הגיע לכאן ושאל מה העניין, הכל בסדר. הייתה אפשרות לעבור לגנים עירוניים. אני בחרתי לא לעבור לגן עירוני, אלא לעבור אליי הביתה. לא, הוא לא יכול היה להשתלב במרחב אחד, בכל מרחב, ולא חשוב איפה זה, כשיש קטנים עם גדולים ביחד. אני לא יכולה להרשות לעצמי לפתוח את העניין, מפאת צנעת הפרט. עורכת הדין חווה קליין, לילד יש צרכים מיוחדים? התגובה הזאת מקוממת ושקרית בצורה שקשה לי להביע את גודל הזעזוע ממנה, ואני מכירה את התגובה הזאת מהתכתבותנו המשפטית עוד קודם לכן. התירוצים סביב הצרכים המיוחדים התחילו
לאחר העליהום שנעשה כנגד בעלת הגן, הגננת, כדי להעביר למבנה ממוגן שלא היה לה נוח מטעמיה היא. הילד הזה, יש עליו חוות דעת מקצועית בעקבות דבריה, שאומרת חד משמעית, אין לו צרכים מיוחדים, הוא משתלב בגן רגיל, אין שום צורך בשום התייחסות מיוחדת, ויתרה על כן, הדברים שהיא אומרת שהוא לא יכול להשתלב עם ילדים אחרים, הרי בגן שלה, עד לאותו היום בו התחיל העליהום הזה, להעביר למבנה ממוגן, הוא היה כל יום בשעות הצהריים עם ילדים מכל הגילאים. זאת אומרת שמה שאת אומרת שהיא למעשה נוקמת עכשיו במאבק שהם עשו. אין לי ספק שמדובר בפגיעה בילד, כשהגננת לא רואה את טובתו של הילד, היא רואה אך ורק את האנשה בעין ואת הנקמה בהוריו שהתחילו והפעילו עליה לחץ גדול מאוד לעבור למבנה ממוגן. אז מה את מתכוונת לעשות עכשיו בנקודה הזאת? בדעתם של הורי הילדים למצות את ההליכים. יש להם עילות משפטיות, נזיקיות, עוגמת נפש, והפגיעה בילד, הפגיעה הזאת של ילד קטן שאיבד את המסגרת החינוכית שלו, החברתית שלו. כל הורה לילד יודע מה זה כשהילד מאבד את המסגרת שלו בלי שום סיבה. עדי, את תיאבקי להכניס את הילד חזרה לצהרון הזה? בשום פנים ואופן לא. האמת היא שאנחנו ראינו, אני לא יודעת אם כדאי לומר את זה, אבל אנחנו ראינו התנהלות... אנחנו נתייחס ספציפית רק לדברים האלה, אנחנו לא מעוניינים להמשיך, ואנחנו לא ממשיכים איתה עם הגן הזה. הילד יפקוד גן עירייה בשנה הבאה, ובטח שלא אצלה. זאת אומרת, אתם רשומים ומסודרים נכון לרגע זה? לחלוטין. אוקיי. אני מאוד מודה לכם, עדי אסולין ועורכת הדין חווה קליין. תודה רבה לשתיכן. תודה רבה.